שלום יוטיוב, זה כאן איתנו לני ואני כמובן. תגידו לו למה צריך מוקדם בבוקר? מה מוקדם בבוקר? כולה 11:41, מה יש לך? עכשיו לא צהריים, עכשיו בוקר, 11 בבוקר. אז אנחנו היום מקווה שנהייתם ההפתעה בפרק הקודם, נכון לני? לני, אם אומרים לך תענה. כן, כן. טוב, יופי. אז כן, כמובן. תגיד להם שיענו לנו בחזרה. איפה? שיענו לנו בחזרה. אתם יכולים לענות לנו בתגובות איזה סרטונים אתם רוצים, נכון לני? כן. ואם אתם מוצאים הסבר על איזה משהו, אנחנו תמיד יכולים. כי לני לא ממש יודע על מה להמציא את הסרטונים. בובו יומבו. לני לא ממש יודע איך להמציא את הסרטונים. לני, אתה לא יודע איך להמציא. דני, עכשיו אני אצל שוטרים. גנבים. יופי, אז היום הנושא שלנו הוא קלאב פינגווין. חלקכם שלא מכירים יכולים להירשם. גנבים אני אכסח להם את הראש. מי שצריך עזרה בהרשמה, זה קצת קשה לו, או קשה לו, אז הוא יכול לפנות אלינו. אנחנו נעשה גם סרטון הדגמה. לא כדאי לכם להסתכל. מה לא כדאי אתם להסתכל? שוטרים. אנחנו שוטרים דני, ככה, הכובע שלי, זה. מה? אני לוקח לך כובע, כי אין לך כובע. יש לי כובע. אין לך! יש לי. טוב, לא משנה, תיקח את לא הכובע. רואה, לא רואה. אני קונה הרגע כובע. אל תגיד, לא, אתה לא קונה. לא, אתה לא קונה. מה לא אומר? אני קונה לך, טוב? טוב. עכשיו אני שומע כולם. נוספים. אוקיי, יוטיוב, נחכו רגע. צריך לחכות. אם נחכה. מה זה הסיסמה? לני, מה הסיסמה? של מי? לא, עזוב. מה? אמור להיות פה סיסמה או משהו, אני יודע מה. של מי? לא, עזוב. אוקיי, יוטיוב. אז אתם יכולים לכתוב לנו בתגובות אם אתם צריכים עזרה או משהו. כרגע אנחנו חברים, שתי חברים מה אתה מחוברים. עכשיו עשה? לא יודע מה. תודה לאל. מה זה? איפה הכובע שלי? איפה הכובע שלי? כן, יוטיוב, כן. אז אנחנו כרגע נלך לבניין המשטרה או מה שזה, איך שלני קורא לזה. על מה? לני, מה מעיף אותי? למה לקרוא? לא, עזוב. זה האתר שלי. שלום חברים, זה האתר החדש שלי, האתר נמצא בשמות כרגע כן. אז לני היה, אפשר לומר שלני היה סגן, ואני הבטחתי לו שהוא יהיה מנהל לשבוע, נכון? מה? נכון, הבטחתי לך שנו. שאני אהיה מנהל לשבוע? כן. למי? לני יהיה מנהל לשבוע ואז אני אחזור להוסיף לכם. אני שמח להודיע שאני דני חזרתי להיות מנהל. הוא יהיה זה כיף לך. בבלוג, מי כמק? בבלוג. יואו, איזה מושעים האלה, איזה מושעים. תפסתי שתי גנבים. כן, לא, יש אתה לי. לא רוצה לראות את הגנבים האלה. למה? מה הם יעשו? זה גנבים נוראים. עכשיו יש לי כובע של שוטר. אני מבין שאף אחד לא רוצה ללכת לפורום שלי. הנה ביקינגי. אנחנו נעצור ונחזור אליכם.
גם עם הפתעה. לני, נכון? לני. לני. חזרנו, הנה הפתעה. הבלק לייט הוא ההפתעה. כן, ולני לא ממש רוצה להגיד את זה עד ששכנעתי אותו. נתקע לי המשחק. אוקיי, אז בלק לייט. ניכנס לבלק לייט. לייט. כן, אנחנו ניכנס כרגע לבלק לייט. ונחזור אליכם. סתם לא. הבאתי.